כולם יודעים שפירות זה בריא, אבל כמעט אף אחד לא יודע איך לאכול אותם נכון. והטעות הכי גדולה, אכילה של פירות כתוספת לארוחה במקום ארוחה עצמה. אז מה קורה בגוף כשאוכלים פירות לא נכון? אתם מסיימים לאכול שניצל, פתיתים, וכקינוח בריא, ענבים או תפוח או אבטיח. אבל מה שקורה בפנים זה שהפירות שמתעכלים במהירות נתקעים מאחורי כל המזון הכבד, הם מתחילים לצוס ולהתפרק בצורה לא טבעית שגורמת לרעלים במקום אנרגיה. וזה בדיוק הרגע שבו אתם מרגישים נפיחות בבטן, עייפות, גזים, עצירות ועוד חשקים למתוק. אז איך אוכלים פירות כמו שצריך? רק על בטן ריקה. הכי טוב בתחילת היום אחרי איזושהי פעילות גופנית. והמקסימום שתעשו זה לאכול אותם עם קצת אגוזים, אבל הכי חשוב זה לא אחרי האוכל. פירות זו לא רק בריאות, זו תודעה. לא סתם זה היה המזון הראשון בגן עדן. מי שלומד לאכול פירות נכון, מתמלא באנרגיה, יורד במשקל באפס מאמץ ומקבל אור בריא וקורן ומערכת עיכול רגועה. אם אתם רוצים לדעת איך לשלב פירות בתזונה ובכללי לקבל המון ידע תזונתי פרקטי, תשלחו לי כאן את המילה פירות ואני אשלח לכם תפריט יומי לדוגמה שתוכלו לעשות בעצמכם.